רואיקי! עוד פעם? רואיקי! הגענו! חייל! שפר הופעתך! הרצל, אתה כבר 20 שנה לא רוסר בצבא. אבא, אמא, מה אתם עושים פה? תגיד לי, אתה לא מתבייש? מה אנחנו עושים פה? אתה מרים פה הופעה, אתה לא יכול לסדר להורים שלך שני כרטיסים בחינם? הורים שלך, בשר מבשרך, דם מדמך. כן, אבא, זה לא כזה פשוט. עצם מעצמותו. תראה איך אתה נראה. מה זה? אתה כולך שק עצמות, רואיקי. תגיד לי, אשתך לא מאכילה אותך? טוב, מספיק עם הקשקשת. מתי מתחיל הטקס הזה שלך? הרצל, גם אתה מתרגש. ברור, אני מחכה להפסקה של הקפיטריה. או, קפיטריה זה מצוין. תקשיב, אולי תלכו לקפיטריה, תחכו לי שם, שאני אסיים, אני אגיע. כל התוכנית הזאת, הערב הזה, הוא לא בשבילכם. מדוע לא, בחור צעיר? כי זה ערב על העולם החדש, שבו אנחנו מדברים על טכנולוגיה, ועל כל הדברים שיקרו בעתיד, וזה לא קשור לכם. אתה חושב שאנחנו טירונים? אתה חושב שאנחנו לא יודעים מה זה האנטנה נט? אתה חושב שאנחנו לא מבינים בטכנולוגיקה? אתה יודע שאימא שלך היא זאת שהמציאה את הפייסבוק? מה? ברור, יש לה בוק של צילומים על כל חלק בפייס שלה. פייסבוק. ברור, מה חשבת? שקוסמטיקאית טובה כמוני לא יהיה לה פייסבוק? מה? הנה, יש לך פה העתק בדיוק בשבילך. מקסימים, אני אשים את זה בארון. אבל רואיקי. כן. יש לי הרבה עוקבים. עוקבים? מי עוקבים? מה עוקבים? מי זה? הוא מציק לך? תגידי לי. לא, ממש לא מציק. זה בטוויטר, אמא? יש לך טוויטר? ממש לא, הוא פשוט מצייץ לי כל הזמן. יש לך טוויטר? הוא מצייץ לי כל הזמן בחלון, בבניין ממול. תגידי לי מי זה? אני חוסם לו את כל הפרופיל. הרצל, הרצל, תירגע. אתה ממש גבר וזה מאוד מרגש אותי. תודה. אבל אני חייבת להגיד לך. ש... כן? תקשיב טוב, מה? אתה יודע? של... אבא שלך עכשיו פשוט התקדם בטכנולוגיקה. זה לא סתם, יש לו עכשיו גם מסאג'ר. יש לך מסנג'ר, אבא? לא אחד, שניים. אחד מסאג'ר לגב, אחד מסאג'ר לרגליים. אחלה מסאג'ר, הם התקינו לי את כל הגרסה. מקסים. דווקא לא ביוקר, קניתי מאלי. עליבאבא אקספרס? מה, משלוח מסין? לא, אבו עלי אקספרס, משלוח מרמאללה. רוצה משהו משם? לא, תודה, אבא. טוב, תשמעו, אולי יסדרו לכם פה שני כיסאות פלסטיק, תשבו פה, תהנו. נראה לך? אוקיי, אבל אין מצב שאני יושבת על הכיסאות מפלסטיק האלה. וגם שיהיה קרוב לשקמית, משהו מנשנש. בטח, בטח. סגי, אם אפשר לסדר להורים שלי שתי קורסאות גדולות, יפות, טובות, רק רחוק. מה רחוק? קרוב לשקמית. קרוב לשקמית. תודה. בואי בלוש. תהנו. היית מאמינה? היית מאמינה, בלה? הוא צריך להביא לפה, הבן שלנו צריך להביא לפה איזה אפרוביולוג כדי לשאול אותו על אבולוציה, כאילו אין לו הורים. הרצל. כאילו אין לו אבא. הרצל. אבא, בשר מבשרו. הרצל. ירח מרגלו. הרצל. אולקוס מבטנו. הרצל, אתה יודע שאסור לך להתרגז, זה עושה לך קמטים במצח. אבא, אני רק רוצה להבין, אבא, מה אתה ציפית? שאני אשאל אותך על אבולוציה, שאתה תסביר את האבולוציה? למה לא? אם היית מבקר אצל ההורים שלך בבית, גם אתה היית מבין טוב מאוד מהי אבולוציה. כי מהרגע שהיית רואה את אמא שלך קמה מהמיטה, ועד שהיא יוצאת מהבית, היית רואה את כל שלבי אבולוציה, כולל דומם, צומח וחי. נכון, אבל אחרי השלב של החי מגיע השלב של הבן אדם, הרצל. אני יודע, אני מחכה לו כבר 30 שנה. רואיקי, אפרופו אבולוציה, מה שפחות אהבתי אצל האפרופולוג הזה, זה הנושא הזה של הגלובליזציה. כאילו, מצד אחד מאוד מחמיא לי שיש לי, יש מושג על שמי שנקרא ככה, אבל מצד אחר, כאילו, למה הוא מתכוון? מה הוא מתכוון להגיד? שיש בלה בכל מקום בעולם, אבל בלה כמוני יש רק אחת. לא, אמא.
הוא התכוון להגיד שאת קשורה לכל העולם, וכל העולם קשור אלייך. אז אתה רואה, אתה רואה, אני לא כזאת תלושה מהעולם הרצל. בעצם מה שהנוירולוג הזה רצה להגיד, הוא רצה להגיד ככה. הוא רצה להגיד שברגע שאני למשל מזמינה לי את הסמלה שלי אצל המעצבת שלי ניצה, ומנפחת לי את השפתיים ככה בשמורים אורגניים, ואני הולכת ומצייצת לי את ה... לוקס החדש שלי בוואטסאפ, כדי שכל האנשים האלה יראו את זה וירצו להיות כמוני, וזה כמובן נקרא גלובלזציה. לא בלה, זאת לא גלובלזציה. את רוצה לשמוע מהי גלובלזציה? ואני... בואי, אני אספר לך מהי גלובלזציה. התחלת נכון. גלובליזציה זה כשאת מנפחת לך את השפתיים שלך בשמרים אורגניים וגם תופרת לך את הסמלה שלך אצל המעצבת ניצה. אבל אז המעצבת ניצה תופרת לנו את האשראי והמנפח של השפתיים מנפח לנו את המינוס בבנק. סליחה. בהוצאה לפועל תופרים לנו תיק, מה זה מנופח? כך שבמקום הסמלה של ניצה אנחנו מקבלים שנתיים בתרצה. זאת גלובליזציה. הרצל, אבל לפחות אנחנו נהיה שנתיים ביחד, וזה כזה רומנטי, הרצל, רק אני ואתה. רואי, כי המזל היחידי, מה שאנטרו סוף סוף אמר, בעוד 10 שנים זה נגמר. אוי, אבל... אוי, אבל הרצל, הרצל, אתה כזה, כזה פסימי, בחייך, אתה עם השליליות הזאת שלך. הרי שמעת מה הם מדברים? הם מדברים שאם נתחבר בינינו, הכל יהיה בסדר, נכון, רואי, כי... נכון מאוד, אמא, נכון. איך אומרים? אם נקשיב, אם נקשיב, יש מצב, יש מצב שאולי נלמד גם משהו חדש על עצמנו. רואי, כי אני לא מבינה למה אתה צריך לסחוב לכאן פרופסור כדי ללמד על הקשבה. הוא מזלזל בבשר מבשרו, בנחיר מאפו הוא מזלזל, בפלטפוס מכף רגלו. אמא, רואי, כי אתה יודע כמה אני יכולה לחלוק עם העולם על הקשבה. אני כל החיים שלי מקשיבה לאנשים. זה נכון, כל בוקר היא מקשיבה בדלתות של השכנים ממול. ברור, אני מקשיבה בוקר וערב כדי להתעדכן בשינויים. טוב, אמא, אין לנו זמן עכשיו. רואי, כי תקשיב לי ותקשיב לי טוב. אם יש משהו שאמא שלך יודעת לעשות, רואי, כי זה להקשיב. אני לא רק מקשיבה לאנשים, אני מקשיבה גם לטבע כולו. אני מקשיבה לחיות, לציפורים. אני מקשיבה לרוחשי המים. אני מקשיבה לגשם. אני מקשיבה לרוח. אמא. אני מקשיבה ליקום כולו, אני מקשיבה לו בוקר, ערב, שבוע, חודשים, אני מקשיבה לו לנצח, נצחים. בלה. מה? תפוח אדמה, צ'יפס, משהו. הרצל, הרצל, אני באמצע הקשבה. אוח, אוח. טוב, רויקי, חבל מאוד. אבל אבא שלך רעב, אז אני צריכה להאכיל אותו. מצוין. אז אנחנו נצא קצת לאכול איזה משהו ואנחנו נחזור. תאכלו מנה עיקרית גדולה, עליי. אבא רק... כן, מה רצית? אתה יודע איזה סטורי יש לספר לך, הרצל? רק שנייה. אתה לא מבין מה קרה לי שלשום. עכשיו ספרי, בואי. לא, אתה לא מבין. מקסים. הרצל, אני לא מבינה, זה עובד? כי על מה לוחצים? בלוש, נו באמת, כתוב לך פה פתח טבלת אקסל. יאללה, גבר. אז פשוט תלחצי על זה וזה ישדר לכל העולם. הנה. איזה אוכל טעים. אז שלום לכל הגלשנים שלנו בגוגל דוקס ואקסל. כאן בלוש והרצל, שני כוכבי ריאליטי בגוגל דוקס ואקסל.
ולא רק זה, אנחנו גם זוג משמיים. כן, רק שאחת מאיתנו היא מהירח, אם נדייק. מהירח, שמעתם את זה? אין דברים כאלה, כאילו, הוא פשוט רומנטי, אין דברים פה, הרצל שלי. עכשיו תקשיבו, אם אנחנו כבר כאן, הרצל, אז באמת רציתי להגיד לכם כמה דברים בנושא זוגיות, כי באמת יש לי טיפים לתת לכם. אז ככה, כדי להיות בטופ של הזוגיות, חשוב מאוד לשנות ולחפש משהו מעניין ומגוון בזוגיות. כל את צריכה להבין שאת צריכה לגרום לבעל שלך להקשיב לך. הוא חייב להפנים כל מילה שאת אומרת לו, כמובן. את צריכה לתת לו הרגשה של כתף, לתת לו כתף. לתת לו תחושה שהוא יכול להישען עלייך. תחושה שבאמת הוא יכול להישען עלייך. הרצל! אנחנו בריאליטי. מה? אנחנו בריאליטי, הרצל? ריאליטי? מלא, אם רע לך איתי, בואי נתגרש ונגמור עם זה, מה באמת. מה פתאום רע לי, הרצל? מה קורה לך? מה פתאום להתגרש? אחרי שהתחברנו להתגרש? אנחנו מחוברים, בלה? בוודאי, ברור. למה אתה שואל? כי את יודעת, אם לא נהיה מחוברים, אז לא נהיה בעולם החדש, טכנולוגיקה. ברור, אנחנו שני כוכבי ריאליטי, ואנחנו מחוברים ממש כמו התוכנית הזאת של סימה וארקדי. יפה, יפה. כן, שני כוכבי ריאליטי, סימה וארקדי דוחין. מי אלו? מה, אתה לא מכיר? באמת, מה מי? טוב, אז תתחבר ותראה בדיוק זה כאן. בבקשה. בוא נראה. טכנולוגיקה.